דבר באופי יהלוך מכתב ישור צהריים יפול מצידך אלף ובבא ממיניך אליך לא ייגש רק ביניך ירמוס כפיר ותנים השמין יקראים וערר ובישועתי אומרים לבוקר יחל אל ישראל אל אדוני אוי פדד ישראל לא ינום ולא ישן שומר שיר הבעלות ממעמקים קראתיך אדוני ולדברוך על פי אדוני משומרים אל הבוקר שומרים אל הבוקר ישראל אל אדוני והחסד והרבה עמו חדו נשמר יציג את משקו. הציג, שק, תעבור לנוח, עמוד נוח. כבר עשה.